אני הייתי נורא נלהב מאוסלו. הייתי נלהב מהרגע הראשון. ואני לא מתחרט שהייתי נלהב. ואני אפילו לא מתחרט על זה שהייתי פטי לחשוב שהדינמיקה של אוסלו תנצח את כל המכשולים. זה לא הלך. ואני גם יודע למה זה לא הלך. זה לא הלך לא בגלל הפלסטינים, זה לא הלך בגלל הישראלים. על הישראלים קשה להיפרד מהשטחים, קשה להיפרד מהכיבוש. לצאת ולהכיר בזה שאת השטחים הכבושים של 67 צריך לפנות טוטל, מלא, לחזור לקו הירוק. ואז יש אפשרות למין שלום שהוא יהיה לא שלום חלומי, לא הגשמת כל החזונות, לא הגשמת כל האידיאלים, אבל הוא יהיה תשתית להמשך המאבק, לעלות מדרגה וליצור חיים משותפים. הסכם אוסלו נחתם במצב כזה של אי שוויון כוחות, של מאזן כוחות כל כך מוטה לטובת ישראל, שלמעשה זה הייתה מכירת חיסול של ערפאת. כמו שכבר הטרגדיות היווניות מראות לנו, ההובריס של מישהו חזק מדי בסופו של דבר מביאים לאובדנו. זה מביא לאובדנו. ישראל בזה שהיא חזקה מדי ומצליחה לכפות את כל תנאיה לצד השני, בסופו של דבר זורעת זרעים שיכולים להיות הרי אסון לעתידה.